למה באנו לכאן היום, חברים? לרוץ! לרוץ! אבל באנו לכאן עם מסר לתושבי נתיב האבות. אבל מה אפשר להגיד להם? אולי... אולי יארס להם הבית! יארס להם הכל! זה יכול להיות! על מה? על נתיב האבות של אברהם ויצחק? יארס להם החיים, הבית שלהם! אז באנו לכאן כדי להגיד להם משהו, אבל מה נגיד להם? שרצנו? איך אנחנו לא נוכל לעצור את בית המשפט העליון? אז מה אנחנו אומרים להם כאן? אני חושב שאנחנו אומרים להם שני דברים. הדבר הראשון, שאנחנו אוהבים אתכם, תושבי נתיב האבות, ולכן באנו לכאן. אנחנו אוהבים אתכם, תומכים בכם, מחזקים אתכם. אם בית המקדש נחרב בשנאת חינם, אז פה זה אהבת חינם נטו. ובאנו לכאן כדי להגיד לכם את זה. הרבי מפיאסצנה אומר, הדבר הגדול ביותר שאפשר לעשות בעולם זה טובה למישהו אחר. תושבי נתיב האבות עושים טובה לכל עם ישראל. אז אנחנו כאן כדי להחזיר לכם קצת מהטובה. והדבר השני זה להגיד לכם תודה. אתם עושים טובה לכל עם ישראל, וכל עם ישראל חייבת לכם טובה. חייבת לכם תודה, אתם גיבורים, מתנחלים אמיתיים. אתם יהודים אמיצים, ואנחנו מעריכים אתכם. ובאנו לכאן כדי להראות לכם את זה. כי אין לנו עוד מה לעשות חוץ מלאהוב אתכם. אז בעזרת השם ייבנה בית המקדש, וייבנה נתיב האבות. וכל הכבוד פה לנוער, הם עבדו כאן ימים כלילות, אצלי בבית היו בלילות, לא הפסיקו לעבוד. לגרעין יונתן בנווה דניאל, לכל בני עקיבא כאן. אתם לא מאמינים כמה שעות השקיעו בלהרים פרויקט כזה, אף אחד לא אמר להם לעשות את זה. הם עשו את זה בעצמם, בכוחות שלהם, רק כדי להגיד שהדור החדש לא מתייאש. אנחנו כבר מורידים ראש, טוב, נתפלל, יהיה טוב, עוד גוש קטיף, עוד הריסות, עוד המונה, אבל הנוער פה לא מתייאש. והוא אומר לכם תודה. ועם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה. בעזרת השם נעשה ונצליח.